היה לך לאורך השנים משברים, לא חייב להיות כמובן בסדר גודל הזה, אבל איזשהו משהו שהרגש שאת צריכה לעצור, פציעה מסוימת שגרמה, לא חייב להיות מנטלי, יכול גם פיזי. היה לי ב-2017 פציעה בברך ימין, קרע במניסקוס. עשית ניתוח באותו זמן? כן. היה לי גם, או חתכו או תפרו, או איך עשו את זה? הוציאו פשוט את החתיכה. שחלה קרועה, כן, שהיה לי. ואמרו שההחלמה של ניתוח מניסקוס זה חודשיים, שלוש, ולי היה עוד חודש אליפות אירופה, ואמרתי לעצמי שאין מצב שאני לא מתחרה באליפות אירופה הזאת, אז באמת בימים הראשונים אחרי הניתוח היה לי קצת קשה, להביא את עצמי למצב של איך אני חוזרת לעצמי כמו שהייתי, אבל אחרי בערך שבוע אמרתי אין מצב, אני עושה מה שצריך, ובאמת הלכתי לטיפולי פיזיותרפיה על בסיס יומיומי, שעות על גבי שעות, הייתי פשוט עושה חיזוקים, ואחרי חודש כבר התחרתי בלי שום מגבלה. וואו, עד כדי כך חודש. הרופאים קראו לי נס רפואי, אני לא אמנה שאני אחזור אחרי חודש. וואו, ומה עבר לך בראש באותו זמן שאת חייבת לחזור בכל הכוח, עושה את כל מה שצריך? כן, זה באמת רק להגיע לאליפות הזאת ולהיות שם, כי לא יודע, את הרגשת שאני צריכה להיות שם. כן, גדול.